שלום לכם, ערב טוב, ערב, לראשונה בשנת 2020. אזעקת צבע אדום נשמעה בצהריים ביישובים נחל עוז, סעד וכפר עזה שבעוטף עזה. 4 רקטות נורו, כיפת ברזל ירתה 2. מיד נהיה בעוטף וננסה להבין על איזה רקע. 5 שעות לסגירת הרשימות, מי שמוצא את עצמו בעין הסערה היום הוא חבר הכנסת גדי יברקן, כבר לא כחול לבן, קיבל הצעה מפתה מהליכוד, שירת במקום ה-20, במקום ה-33 בכחול לבן, פוטר ממפלגתו, שוריין על ידי מזכירות הליכוד, אבל ספק מבחינה חוקית אם הדילוג הזה הוא אפשרי, נשאל. נושאים שלטים כמו דורשים שינוי ובנו חושך לגרש, שהפגינו הבוקר אלפי בני נוער ומורים נגד שר החינוך רפי פרץ, ונגד אמירותיו, כלפי הקהילה הלהט"בית. בין המפגינים אפשר היה אולי לזהות את דור העתיד של הפוליטיקאים. יש פה אור שצריך להגדיל את העוצמה שלו, עד שאת האמירות החשוכות האלה לא נראה ולא נשמע יותר. תיעוד ממצלמות אבטחה שרץ ברשת מראה שוטרת שנמלטת ברגע האחרון מרכב שמתפרץ למחסום, אבל הסיפור האמיתי מתברר דרמטי יותר. מי שנהגה ברכב היא אישה שנחטפה עם רכבה, בנס הצליחה להימלט, היא תהיה פה איתנו. היסטוריה על המסלול, נהג המרוצים הישראלי רוני ניסני מצטרף למרוצי פורמולה 1, הופך לישראלי השני שהגיע אי פעם למסלול היוקרתי, הראשון אגב היה אביו. יום חג עבורנו, פשוט הישג היסטורי. ובמסלול המרוצים למסלול הדוגמנות, ארבל קינן הגיע בתחילת השבוע לפריז להשתתף בתצוגת אופנה של בית אופנה נחשב, וקיבלה הודעה שלא תוכל להשתתף בה בגלל ישראליותה. הלקוח הוא מלבנון, ובגלל שאני מתל אביב מישראל, אז הוא לא לוקח אותי לתצוגה. וגם טסים באחת מחברות הלואו-קוסט בחודש הקרוב, תבדקו מניין יוצאת הסיסה שלכם, כי טרמינל 1 ייסגר לשיפוצים מיד הפרטים. ערב ערב, אנחנו מתחילים. שלום לכם, ערב טוב, אחר צהריים טובים. מוקדם יותר היום נורו הרקטות הראשונות לשנת 2020 לעבר יישובי עוטף עזה. 4 נורו, 2 יורטו, 2 נפלו בשטחים פתוחים. כתבנו בדרום אסף פוזיילו מצטרף אלינו. שלום אסף, מה אנחנו יודעים גם על השיגור וגם אם אפשר על הרקע לשיגור? כן, אז הרקע לשיגור הזה הוא כמובן חיסול קאסם סולימני שעדיין מהדהד, וגם ארגוני טרור אחרים שהם לא חמאס ולא משתתפים במאמצי ההסדרה מאוד מאוד מתקדמים, שבפיקוד הדרום גם מגדירים אותם כרגע מוצלחים ומתנגדים להסדרה הזאת. חלק מהארגונים האלה גם מובלים בידי איראן, והמתח הזה שהוא מתח, כמו שאמרת, זוכה לתואר המפוקפק, הרקטות הראשונות לשנת 2020 לעשור החדש, נורו היום בצהריים, 2 יורטו, 2 או 3 התפוצצו בשטחים פתוחים. כל זה קורה בזמן שתלמידים חוזרים הביתה מבתי הספר והגנים, מה שעורר לא מעט פאניקה וחשש גם אצל הילדים, ובטח ובטח אצל ההורים שלהם, שהתחילו לעשות טלפונים ולוודא איך נמצאים הילדים שלהם והאם הם במרחב ממוגן. וגם זה קורה בזמן שצהל עסוק בתרגיל בעוטף עזה במועצת אשכול השכנה. אני מזכיר שהירי הקודם, המתחים הקודמים על ישראל, היו ממש לא מזמן, לפני כחודש וחצי, לנו זה נראה אולי רחוק. נכון, בזמן שראש הממשלה היה שם בכינוס בחירות, הירי הזה היה מאוד לא מקרי, גם לא הטווח וגם לא המיקום, וקצת לפני כן, גם מתחים וגם ההסלמה, הסלמה מאוד מאוד גדולה שנראית אולי מאוד רחוקה, אבל עבר מעט מאוד זמן מאז אותה הסלמה, מאז שאנחנו ברגיעה מסוימת, חלקית ויחסית בינתיים. אפשר לומר שעל פי ניסיון העבר העשיר, היום ככל הנראה בערב או בלילה, התגובה של צהל וסוג של הכלה, ואז אנחנו נשוב לסוג של שגרה ברבון מוגבל. תודה רבה לאסף פוזיילוב מעוטף עזה, תודה רבה. 5 שעות לתום הגשת הרשימות לבחירות 2020, בימין עדיין לא מתאחדים. ואת הכותרת של היום מנפק חבר הכנסת גדי יברקן, עד השעה 2 בצהריים, חבר הכנסת של כחול לבן, כרגע מודח כחול לבן, חבר הכנסת לעתיד של הליכוד, אולי לא, מיכאל שמש כתבנו הפוליטי פה. אך נתחיל עם יערה שפירה בוועדת הבחירות המרכזית, שלום יערה. מה קורה עם חבר הכנסת יברקן? מה גרם לו לעשות את המהלך הדרמטי הזה, והאם יש סיכויים שהמהלך הצליח?
יש בהחלט סיכויים. תראה, לפני דקות מאשרת מזכירות הליכוד את השריון של חבר הכנסת עדיין מהליכוד, גדי יברקן, במקום ה-20 ברשימת הליכוד, כלומר דוחק את אמסלם למקום ה-21. כפי שאמרת, יש איזשהו קושי משפטי שעלול להתעורר כאן, מכיוון שלכאורה, אם בכחול לבן יבקשו או מוועדת הכנסת או מוועדת הבחירות, הם יכולים לטעון שמדובר בחבר כנסת פורש, כי הם רק ידיחו אותו מהרשימה לכנסת הבאה, ולכאורה חבר כנסת עדיין מטעמם. אם הם יטענו את זה, אז הוא צריך להתפטר, ואז נטענה טענה שלפיה רק אחרי 48 שעות ייכנס התפטרותו לתוקפה, ולכן הוא יפספס את הגשת הרשימות היום. אומרים לנו כאן בוועדת הבחירות שהטענה הזאת כנראה אפשר לעקוף אותה, כנראה יהיה אפשר להגיד שמקבלים את ההתפטרות שלו מיידית, אבל זה, כן, קשיים שמדובר בהחלטה של הרגע האחרון. נמצאת לצידי חברת הכנסת מכחול לבן, אורית פרקש הכהן. מכה מבחינתכם לאבד את גדי יברקן ברגע האחרון ועוד באופן הזה? ממש לא. אני חושבת שזה אירוע לא נעים שלא מכבד את חבר הכנסת יברקן. את יודעת, בסוף אנחנו מפלגה של ערכים שכולנו מאוד מגובשים ומחויבים מאחורי המנהיגות של בני גנץ. עשינו דרך מאוד ארוכה שלא פעל, לא מערכת אחת, לא שניים, מערכת בחירות שלישית, כי אנחנו מאמינים בדרך ואנחנו פה לא בשביל כיסאות. ולא אחד ולא שניים מאיתנו קיבלו הרבה מאוד הצעות ופיתויים וחבילות, ותמיד צרבנו. ולכן אני עומדת לגמרי מאחורי ההחלטה של בני גנץ ובוגי יעלון להדיח אותו מן הרשימה. אנחנו ממשיכים בדרך שלנו. את אגב מעודכנת בפרטים של השיחות בינו לבין ראשי המפלגה, בשלב שבו הוא אמר, ביקשו, הציעו לי שריון בליכוד, אולי אתם רוצים לשדרג אותי ברשימה שלכם? לא, לא מעניין. זה מעבר, אין פה הרבה מעבר למה שאת מספרת, וזה באמת לא ההתנהלות שמאפיינת אותנו. ולכן מבחינתי אנחנו ממשיכים הלאה עם רשימה מדהימה שהיא מייצגת את הפסיפס הישראלי מכל העדות, מכל הסוגים. יש לנו גם את פנינה תמנו שטה ברשימה כיוצאת עדה אתיופית ומחויבת אליה. כחול לבן מחויבת להרבה דברים במצע שלנו, וזה לא קשור לחבר כנסת כזה או אחר. אנחנו הולכים בדרך. אגב, אמרנו שהיו דיונים אחרי הבחירות האחרונות לקדם אולי נשים במעלה הרשימה. בסופו של דבר אנחנו רואים שזה לא יצא לפועל. אתן משוחחות ביניכן על הנושא הזה של קידום נשים ברשימה? תראי, אני לא משוחחת בעניין הזה. אני מרגישה שאני מאוד מעורבת בכל התפקידים ובפעילות של עשייה. אני גם חברה בוועדת כספים, אני גם חברה בוועדת הכנסת, משתתפת בהרבה מאוד דיונים ובהרבה מאוד יוזמות. בעצם אז למה זה לא נשקל? יש לנו נשים מאוד משמעותיות ברשימה. אני חושבת באופן אישי, אם יורשה לי, שכשאנחנו בתקופה כל כך מאתגרת של בחירות שלישיות, מה שחשוב זה האחדות בכחול לבן, ואנחנו מאוחדים, וצריך לשמור עלינו יציבים. זה בעיניי בסדר עדיפות ראשון. חברת הכנסת אורית פרקש הכהן, תודה רבה. תודה. וכפי שאמרת, דובי, אנחנו ממתינים כאן להגשת הרשימות. היו כבר ש"ס וישראל ביתנו שהגישו את הרשימות. ככל שמדובר במפלגות עם מגעים יותר מסובכים של הרגע האחרון, ככל שהולכים יותר ימינה, זה ילך יותר רחוק ויותר מאוחר, נכון? כן, הימין החדש לקחו פתק לשעה 9 וכנראה יעקבו עד הרגע האחרון את ההגשה של הרשימה כדי לנסות לראות אם כן יהיו ייחודים של הרגע האחרון. תודה רבה לירה שפירא, כתבתנו בכנסת, בוועדת הבחירות בכנסת, תודה. מיכאל שמש, שלום. בוא נדבר רגע לצד של הליכוד לגבי יברקן. למה זה היה כל כך חשוב לליכוד? היו הרי גישושים איתו עוד באפריל, נכון? כשהיה חסר להם חבר כנסת אחד והם יכולים לתת את הכל כדי להשיג אותו אחד. נכון. היו באמת מוכנים לתת לו אז עולם ומלואו. Mm-hmm. דיברו איתו על תפקידים, דיברו איתו על אפשרויות, דיברו איתו... שרות? הבטיחו לו הכל. שרות זה קצת בעייתי מבחינת החוק, אבל... פעם היה מספיק מיצובישי, אתה יודע, אבל המחיר עלה מאז. אבל לא, נכון, אבל הציעו לו הרבה מאוד דברים. באמת היו מוכנים אז לתת לו הכל. תראה, אם הוא היה הולך על זה אז, היה מונע מעם ישראל שתי מערכות בחירות, והיה חבר בממשלת... ומעניק לנתניהו חסינות, אתה יודע, זה הכי חשוב. כן, לא נראה שיש לו בעיה עם הדבר הזה. בוא נראה ציוץ שהוא מצייץ במהלך התקופה, אני כבר לא יודע להגיד איפה בין מערכות הבחירות, הוא מדבר על הליכוד. הליכוד סוף סוף מתייחס ברצינות ליוצאי אתיופיה, לא לוקח אותם כמובן מאליו. נתניהו הולך לשפוח מיליונים בניסיון לחזר אחרי קולותיהם שעברו לכחול לבן.
רק דבר אחד נתניהו לא מבין, את האתיופים, אומר יברקן, לא קונים בכסף, הוא צודק, במקום, בכנסת, ברשימה. נכון, נכון, זה לא כסף. נכון, זה שווה. אתה מנסה לעשות דברים קשרם, אבל מערך לזה, ומעבר לזה, יש לו התבטאויות חריפות מאוד, גם על מירי רגב, שאותה הוא כינה מחבלת תרבות, והתבטאויות חריפות מאוד. למרות שהוא עצמו יוצא הליכוד במקור. נכון, עכשיו, על זה צריך לומר, הוא באמת איש ימין, הוא היה בעברו חבר ליכוד, התמודד גם בדרך כזאת או אחרת ברשימת הליכוד, ולכן בקטע האידיאולוגי לפחות, אפשר לומר שלפחות בחלק מהנושאים הוא נמצא בליכוד, אבל אין ספק שבעיקר העיתוי גורם פה להרמת גבה מאוד מאוד גדולה. מישהו בעצם מדריכה להסכם הזה ועובד על הדבר הזה הרבה מאוד זמן, זה חבר כנסת מיקי זוהר, שהוא יצר קשר אישי עם... הוא נערת הפיתוי, אם אפשר לקרוא לזה כך. אני מסתייג מהביטוי, אבל מדובר בקשר אישי שנרקם בחודש האחרון, ונתניהו עצמו נכנס לדבר הזה. הליכוד עשה סקרים, ראו שגדי יברקן מצליח להביא קצת מבני הקהילה האתיופית שהליכוד איבד אותם בבחירות האחרונות. הם רואים בזה הישג מאוד גדול, למרות שהם אומרים שמדובר במנדט אחד, הם אומרים מנדט אחד להעביר מכחול לבן לליכוד, מגוש לגוש, זה משמעותי. לא, זה במידה שגדי יברקן מביא איתו עשרות אלפי קולות, כן? נכון? לא בטוח שעשרות אלפי קולות יוצא לידי האתיופים מונחים אצלו בכיס השקט. כמובן, אבל בשביל הדבר הזה זה מהלך שכנראה לא נרקם בשעות האחרונות. מה שאנחנו מבינים הוא מתרחש בשבועות האחרונים. והיו מוכנים לשלם יפה, ומקום 20 זה מקום נכבד. במהלכם עשו סקרים כדי לבדוק את הדבר הזה. הסקרים של הליכוד היו חיוביים בהיבט הזה, ולכן החליטו ללכת על הדבר הזה. בסופו של דבר, יברקן צריך חוטף אש חזקה מאוד, בעיקר מבית, שם הצד הזה... מה, מעבר למקום ה-20 הוצר? בלתי נסלח, אני יכול להגיד לך שאני לא מכיר שום התחייבות מעבר למקום ה-20. למיטב הבנתי, הוא גם לא דרש, לפחות מה שאני מצליח להבין בשעות האחרונות, הוא לא דרש איזשהו תפקיד מיניסטריאלי, אבל המקום ה-20 בשימת הליכוד, יחסית לכוכבים שנמצאים שם, זה נחשב לשדרוג ולקידום, וכל זה כאמור בגלל, בסוף, בשורה התחתונה, שהוא ביקש שדרוג בכחול לבן, ולא קיבל. פרידות זה תמיד דבר קשה, נכון? כמעט תמיד. בואו ניפרד את הפרידה הבאה, הנה. כן? ניצחון של מחנה השפיות הוא גבולי, והוא עלול להיות מוכרע על חודו של קול. ולכן, למרות הרצון שלי להמשיך בכל הכוח, בכל המאבקים שהתחלנו, למרות המחויבות שלי לכל אחד ואחת מהאזרחים שניסיתי בכל כוחי לשרת בשנים האחרונות, בכל רגע ורגע, אני לא מוכנה לאפשר לניצחון שלנו בבחירות לחמוק. ולכן במערכת הבחירות הזאת אני לא אתמודד לכנסת. בהחלט. הלב יוצא, אני לא אומר את זה רק בציניות, כי באמת סתיו שפיר חוטפת ברשתות החברתיות המון על התנהלות פוליטית. מה, זה שהפסידה את הבחירות בעבודה ולכן לקחה את המנדט למפלגה אחרת? לא, תראה, יש הרבה טענות נגדה על הדרך שבה היא התנהגה כשהיא הייתה במפלגת העבודה, ועל זה שהיא עברה לשם, ולצורך העניין גם כן, בקיצור, הרבה מאוד ביקורת הותחה בסתיו שפיר. אבל צריך לומר גם, לזכותה. אחרי מה שנקרא, כן, אחרי שהיא פינתה את דרכה, צריך לומר לזכותה שבסופו של דבר סתיו שפיר עשתה את הדרך שבאה לפחות, היא האמינה. והיא רצתה את החיבור הזה עם מרץ בסיבוב הקודם, כשאמיר פרץ התעקש, והפעם הוא בעצמו נכנע לדבר הזה. הרי מה היא רצתה? היא רצתה להשיג את מה שאמיר פרץ עושה היום. אבל היא רצתה חיבור שהיא נמצאת במקום גבוה וריאלי, וזה לא הצליח. נכון, והיא דרשה דרישות אישיות שהן, צריך לומר, לא זרות לפוליטיקאים אחרים. והיא באמת סופגת את ה... שילמה את המחיר הזה ומוצאת עצמה מחוץ לחיים הפוליטיים. היא תראה את הכנסת ה-23 מבחוץ, למרות שלך תדע, אולי הכנסת ה-23 גם היא לא תרחמים, והיא תוכל לנסות שוב הכנסת ה-24. תמיד יש עוד כנסת לשאוף אליה. זה כבר ראינו קורה, למרות שתראה, היא באמת מסיימת גם עם המחנה שלה בטון מאוד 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 צורם. והרבה ניסיונות שהיו של גורמים שהיו מקורבים אליה, כמו אהוד ברק וכאלה, לנסות איכשהו לשבץ את הדבר הזה, לא עזר. נאחל להצלחה בהמשך הדרך. משהו בכל זאת על הימין, ששם דברים יותר מהותיים מתרחשים, או שהם לא מתרחשים. אז זהו. אנשים בבית היהודי ובימין החדש יושבים ליד הטלפונים, והטלפונים לא מצלצלים. זאת אומרת, כל הבוקר אנחנו עסוקים בדרמה הגדולה של חבר כנסת יברקן, אבל הדרמה האמיתית זה
פיצול הזה בימין. רגע, בבוקר דיברו על איומים של בנימין נתניהו שהוכחשו, לפחות שמעתי את סמוטריץ' מכחיש, כאילו הוא יפטר את בנט וסמוטריץ' מהממשלה, אם לא יתאחדו עם פרץ ובנט. תראה, בלהט הדברים נאמרו דברים כאלו ואחרים, יש הרבה מחלוקת על המשפטים הספציפיים. בשורה התחתונה, נתניהו הבין בשלב הזה שההתערבות שלו בנושא הזה לא ממש מסייעת. אני יכול להגיד לך שמה שאני שומע היום בלשכת ראש הממשלה, העיסוק בזה פחת, לפחות בשעות הבוקר. כבר לא מציעים לרב דרוקמן את המקום הראשון ברשימה המשותפת. כן. שלא בטוח שהציעו אותו. אז כן, אז אני לא שמעתי על האירוע הזה, אבל אני כן חושב שבסופו של דבר במכלול נתניהו הבין שההתערבות שלו והלחץ שהוא מנסה להפעיל, עלול להזיק הרבה יותר מאשר לאי, לכן יכול להיות שהוא לוקח צעד אחורה, למרות שאני מעריך שבשעות האחרונות לסגירת הרשימות, אתה יודע, לא נשארו עוד הרבה כאלה, אז כן יהיה מישהו שינסה מה שנקרא את פרפורי הכסיסה, אנחנו עוד נשמע. מיכל שמש, כתבנו הפוליטי, הרבה תודה. תודה, דוד. עוד ארבע ומשהו שעות לסגירת רשימות. נצא להפסקה, ואחרי הבוקר הפגינו אלפי בני נוער וגם הורים נגד שר החינוך רפי פרץ. נגד אמירותיו כלפי קהילת הלהט"ב, מיד נהיה כאן עם אחד הילדים הבולטים שנאם שם בהפגנה. גם תיעוד דרמטי, אישה נהגה ברכב, נחטפה עם רכבה, והרכב התנגש בעוצמה במחסום משטרתי, בנס הצליחה להימלט. הפסקה, מיד חוזרים. הגענו לאיזה מפרץ יפהפה, כמה בתים. אתה יודע מה זה גן עדן? אמרתי, אפשר להקים פה מועדון ים תיכון. התפסנו וביזרנו פרוספקט, והתחילו להגיע תיירים. זבנג אחד, אתה נהפך מנופש טוטלי ללוחם מוסד במשימת חילוץ. אתה נוחת בארץ אויב. באזור הזה אתה צריך סיפור כיסוי בטון. תבין שהם חמושים ואנחנו לא. מבצע חשאי להעלאת יהודי אתיופיה. אנחנו יוצאים למבצע הראשון. 11 סירות נמצאות בדרך אל האונייה. זרקנו אותם לסירות והתחלנו לחלץ אותם. אם נגיע למצב שמישהו רואה את היהודים, הוא לא יחיה כדי לספר את זה. זמן אמת, ים של סודות, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. עכשיו לשפע יששכר, עונה טריה על המדפים. ג'ורדן לפיפן, פיפן לג'ורדן, ג'ורדן לפיפן, פיפן לג'ורדן, ג'ורדן לקירילי, אז גו! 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 כמה פעמים ביקשתי מכם לא לשחק עם אוכל! זה לא אוכל, זה מחירה. קופה ראשית, שישי בתשע וחצי. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... הופה, הופה, הבאנו לכם את אירופה. בנייה עם הבלוק האדום. ג'ל הכביסה של בדין שומר על הבגדים. והריח? בדין. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. בכרמיאל חשד לרצח, אישה בת 32 נמצאה הבוקר בלא רוח חיים בביתה בבניין בכרמיאל. נעצרה חשודה ברצח בשנות ה-30 לחייה, מוכרת למשטרה. היא מובאת כעת להארכת מעצרה. כתבתנו מיכל וסרמן הייתה הבוקר בזירה. מיכל. כן, דובי, ערב מפגש של בנות ואלכוהול בדירה בכרמיאל הסתיים לפנות בוקר ברצח. צעירה בת 32 נדקרה בכל חלקי גופה, על פי החשד חברתה בת 30 היא החשודה במעשה. לפנות בוקר התדפקה אותה חשודה ברצח על דלתו של אחד השכנים, והוא שהזעיק את המשטרה. לכוחות ההצלה שהגיעו למקום לא נותר אלא לקבוע את מותה של הצעירה. בני משפחתה שהגיעו למקום קיבלו את הבשורה המרה בזעקות כאב ושבר חזקות מנסו. תודה רבה לך. מחאה טבעית ובריאה, אפשר לומר, הייתה היום בכיכר רבין בתל אביב. אלפי תלמידים הגיעו לכיכר ביוזמת מועצת התלמידים בעקבות התבטאויות שר החינוך בנושא קהילת הלהט"ב. אחד הילדים שתפס ככה את תשומת הלב הוא איתי דובב, תלמיד כיתה ט' בבית הספר על שם א' ד' גורדון, שנאם בהפגנה. גם ב-2020, לצאת מהארון בגיל שלנו, דבר מאוד קשה ואפילו בלתי אפשרי.
איך זה יכול להיות אפשרי אם אנחנו מגדירים שיש דרך אחת נורמלית לקיים משפחה ולחיות במקום אין ספור? השינוי חייב לבוא מאיתנו, כי אנשים חשוכים תמיד יהיו, אבל יש פה אור שצריך להגדיל את העוצמה שלו עד שאת האמורות החשוכות האלה לא נראה ולא נשמע יותר. איתי דובב, שלום. שלום, שלום. מאיפה הביטחון הזה, תגיד? אני לא יודע, אני פשוט הייתי לחוץ כשהייתי על הבמה, אבל כשאתה כבר על הבמה אתה לא יכול להפסיק לדבר, אז המשכתי לדבר. ומוד, אתה רגיל בנאומים או שזאת פעם ראשונה? זה פעם ראשונה מול קהל כזה גדול. עד עכשיו הנאום הכי גדול שלי היה מול בית ספר, וגם זה מול חצי בית ספר, זה היה שונה מאוד. עכשיו, אתה הסתמכת על איזו ציטטה של גורדון, של אדה גורדון, נכון? אתה יכול לשתף אותנו בציטטה הזו? נכון. מה הוא אמר? כן, הציטוט בעצם הולך כך. לא יהיה ניצחון של האור על החושך, כל עוד לא נעמוד על האמת הפשוטה, שמקום להילחם בחושך, עלינו להגביר את האור. יפה מאוד. ואתה קורא בכתבי גורדון, או שזה איזשהו פוסטר שיש בבית הספר שלך, אדה גורדון? האמת שזה תלוי לנו על הקיר. Okay. כמו שאמרתי בנאום, זה משפט שאני רואה כל בוקר כשאני הולך לכיתה. כן. זה ועוד שלל משפטים, אבל זה חשבתי על ההפגנה, והמשפט הזה מאוד תפס לי את העין, והחלטתי לכתוב את הנאום עליו. אז בוא נדבר על האמת הפשוטה, כמו שגורדון אומר. מהי האמת הפשוטה, לדעתך, בסיפור הזה של דברי הרב פרץ? זה של דברי הרב פרץ? מהי האמת הפשוטה מבחינתך בסיפור? מבחינתי, האמת הפשוטה היא שהדברים האלה הם... אין להם מקום בשיח הציבורי, אבל הדעות האלה תמיד יהיו, ולכן אין לי, אני בוחר פחות להתעסק במה שהוא אמר, ויותר להתעסק במה שאנחנו עושים. כלומר? כי אמרות כאלה תמיד היו ותמיד היו. אבל הפעם אמר את זה שר החינוך, כן? לא איזה גורם שוליים, בצי גופשטיין או מי שזה לא יהיה. הרב פרץ אמר את זה. כן, אבל זה, העניין הוא לא משנה מי אמר את זה. האמרות האלה תמיד נשמעות, העיקר הוא, כמו שאמרתי, מה אנחנו עושים. הוא יכול להמשיך לדבר עם ההומופוביה והגזענות שלו לנצח. אם אנחנו פועלים נגד זה ופועלים בעד הקבלה, בסוף האמירות שלו לא ישנו שום דבר. אז אנחנו צריכים להגביר את האור, אתה אומר, או אדה גורדון אמר. בדיוק. איך נגביר את האור? צריך להיות, אנחנו. במיוחד, כמו שדיברתי בנאום, לתלמידים, אנחנו צריכים להיות יותר פתוחים, צריכים להיות יותר מקבלים, אנחנו צריכים להבין שאין דבר כזה דרך אחת נורמלית להקים משפחה, ושהכל נורמלי, ושכל אחד באשר הוא שונה, וכל אחד באשר הוא שווה. ואתה חושב שהרב פרץ יכול להמשיך להיות שר החינוך אחרי הדברים שהוא אמר לידיעות בראיון? אני לא חושב, זוהי דעתי. אבל אני אינני חושב ש... שר החינוך שלנו יכול להתבטא בצורה כזאת נגד אוכלוסייה שלמה. אתה יודע, הוא ייתן לחופש הביטוי. הוא יגיד, מותר לי להחזיק בדעות ואפילו לבטא אותן. אבל חופש הביטוי נעצר ברגע שאתה פוגע במישהו אחר. נכון. מותר לך להגיד את דעתך כל עוד אתה לא פוגע במישהו אחר. והאמירה שמשפחות אלטרנטיביות הן לא בריאות ולא נורמליות היא אמירה פוגנית. נכון? כן, ללא ספק. פניך לפוליטיקה, תגיד. מה? האם פניך לפוליטיקה? האם זה העתיד? תראה, אני רק בן 14. פניי כרגע למבחן הבא ולתיכון. אני עדיין לא יודע אם פניים לפוליטיקה. תהיה בהצלחה גם במבחן הבא בתיכון. תודה. וגם אחר כך, אולי פוליטיקה, משהו אחר. איתי דובב, תודה רבה. תודה רבה לך. מקסים. הלילה האשים המשטר הסורי את ישראל בתקיפת שדה התעופה T4 במרכז סוריה. לפי הדיווחים שם לפחות 3 אנשי מיליציה פרו-איראניות נהרגו. רועי קייס, כתב העולם הערבי, מצטרף אלינו. שלום רועי. שלום דובי. T4 נמצא רחוק. כן, 60 קילומטר מהעיר חומס, אזור מדברי, אזור שצריך לומר כבר הותקף בעבר על ידי חיל האוויר הישראלי, לפי פרסומים זרים וגם לפי הודעות של ישראל.
נחזור לסיפור המעשה אחרי השעה 10. אז אני חושב שהיה את הכתבם שניסה לחדור. נכון, נכון. וסיכלו את זה, נכון. ואז ישראל גם הודתה בתקיפה, זה היה באפריל 2018. נהרגו אז 7 מאנשי משמרות המהפכה, והאיראנים הגיבו בירי של עשרות רקטות לגולן 3 חודשים לאחר מכן. אתמול אחרי השעה 10, הטלוויזיה הסורית מעדכנת אותנו שמערכות ההגנה האווירית הופעלו בעקבות תקיפה באותו שדה תעופה תיפור. הדבר המעניין הוא, ואפשר לראות את זה על המפה, שהתקיפה, לפחות לפי המשטר הסורי, יצא מאזור איתנף ממזרח סוריה לעבר אותו שדה תעופה אסטרטגי. על פי הדיווחים הסורים היו נזקים בלבד, אבל מרכז המעקב הסורי טוען שהתקיפה כוונה גם למחסן אמל"ח, גם למבנה שהיה בהקמה וגם לכלי רכב. בוא נשמע מה אומר הכתב של ערוץ אל-מעדין הלבנוני גם על יעדי התקיפה וגם על מה שנפגע. הנה. وصول الطائرات العدوان الإسرائيلي إلى منطقة التنف يعني مرورها بالمنطقة الحدودية السورية الأردنية واستخدم المجال الجوي لقاعدة التنف التي تحتلها القوات الأمريكية. الأضرار شملت معدات وآليات تحمل رادارات في ذلك المطار. זה דבר... תבין, הם לא אומרים על פי פרסומים זרים, הם אומרים תעשי חיל האוויר הישראלי. הדבר המעניין הוא שהתקיפה בוצעה לפי הפרסומים האלה של הסורים, גם מהבסיס האמריקני, תו קומה של מחורות אמריקנית, וגם לפי המסלול, זה הגיע מהצד הירדני. כלומר, חיל האוויר חג בשמי ירדן, לפחות לפי הפרסומים האלה. נגיד שזה מגיע באמת אחרי החיסול של קאסם סולימני, למעשה התקיפה הראשונה שבה ישראל מואשמת אחרי חיסולו של קאסם סולימני, וזה בהחלט מאוד מעניין. אפשר לראות אותו כאן, קאסם סולימני, תמונות שפורסמו אחרי חיסולו בשדה התעופה תיפור שהיווה, צריך לומר, מוקד להתבססות של האיראנים שם בסוריה, מוקד מאוד חשוב, וגם מהווה בימים אלה, ובאמת, זה באמת התקיפה הזאת. לצד בסיס גדול של הסורים, כמובן. נכון, צריך, וגם הרוסים יש לנו חוץ שם, ולכן ישראל לפעמים נזהרת בתקיפות של השם. צריך לומר שבאמת התקיפה הזאת מתכתבת היטב עם הערכת אמן אתמול, המלצת אמן אתמול, שצריך להגביר את התקיפות בסוריה, אולי לנצל באמת את החלל שנוצר עם לכתו של סולימני. תודה רבה, מורי קייס. תודה. שלום יואב זהבי. שלום דובי. מדלגים לאיראן, אנחנו מדברים כבר על היום החמישי ברציפות של גילויי מחאה, ובתוך כל המחאות האלה גם תמונות של גילוי אומץ אישיים, של אנשים שמסתכנים בחייהם אפילו נגד המשטר האיראני. כן, אני רוצה להראות לך קטע שצולם היום במהלך לוויות של קורבנות מהתרסקות המטוס האוקראיני, נזכיר 176 בני אדם נהרגו, חלק גדול מהם איראנים. חלק גדול מאוד מהם איראנים, כן, כמה עשרות איראנים. ותראה את התמונות מהלוויות שנערכו היום בעיר מהבד שבצפון איראן, הנה. כן, מה שרואים כאן זה ארון קבורה של אחד הקורבנות שנספו בהתרסקות המטוס, ואנחנו שומעים ברקע אישה שצועקת, תסירו אותו, תסירו אותי, מתקודם. את הדגל. תסירו את הדגל ותראה מה קורה לאחר מכן. עוד דגל שנתלש. הנה, כן, גם זה קורה בעיר מהבד. לא מורים זו אותה לוויה שראינו קודם, אבל זה קורה באותו מקום. אבל נסייג ונגיד ש... כלומר, אבלים, ככה זה נראה מכאן לפחות, נוסעים נגד השלטון בצורה הכי ברורה שיש. בצורה של תלישת הדגל מהארון. נגד הסמל הלאומי הגדול ביותר. רק נסייג ונגיד שבעיר הזו חיה אוכלוסייה קורדית מאוד גדולה שבלאו הכי לא כל כך אוהבת את השלטון האיראני, כמו שאנחנו יודעים, כך מביאים שם את המחאה, 5 קורדים נהרגו. מעניין שזה ענייני הדגלים, הרי הראינו את התמונות של איך עוקפים את דריכת הדגל הישראלי והדגל האמריקאי. כן, זה כל מיני דבר שחוזר על עצמו, ובאמת דיברנו על ה... מוטיב הדגל. כן, דיברנו על מוטיב הדגל, כן, אנחנו רואים אותו פה, אבל עוד לפני שנדבר על זה, כי תכף ניגע בזה, מפקד חיל האוויר של משמרות המהפכה, זו אותה זרוע שאחראית על הפלת המטוס האוקראיני, הוא הלך הבוקר לבקר את משפחות של כמה מהאנשים שנספו שם, והוא עכשיו בוחר לכוון את חצי האשמה החוצה, הוא אומר, מי שאשם בהפלת המטוס, זה לא בדיוק אנחנו, הנה. اینا ستون پنجم امریکا و اسرائیل اومدن در کشوری کارو میکنن بابا در همه دنیا با ستون پنجم چه میکنن شما هم مثل همه دنیا با ستون پنجم عمل کنید وقت بعد تازه بگن آقا سفیر انگلیس اخراج بشه سفیر انگلیس اخراج بشه این بالاترین محبت در حق بود این بالاترین گذشته که مردم ما به اخراجش راضی بشن نخیر سفیر انگلیس باید تیکه تیکه بشه این حرکتی بود که دشمن بر ما تحمیل کرد و این کار دشمن بود و در جنگ بالاخره زد و خورد هست دیگه ما واقعا برای یه زد و خورد رفته بودیم به نفع امنیتی کشور بود چون اگه مطرح میکردیم کلن سیستم پدافندی ما دیگه فشل میشد خب بچه ها اصلا به همه چی دیگه شک میکردن
אז הוא מספק את ההסבר שלו למה לקח 3 ימים עד שהם הודו שהם אלה שירתו את המטוס. לפני זה ראינו נציג של המנהיג העליון, עלי חמינאי, באחד המחוזות הצפוניים באיראן. נאום אגב ששודר בטלוויזיה האיראנית, כן, זה איש רשמי מהממשלה. מי הוא רצה לוותר? הוא רצה לוותר את השגריר הבריטי, אולי נוכל לראות את זה, שעסקנו בו לא מעט השבוע, דובי, כי הוא נחך. זה שיטה סעודית, אגב, לוותר מתנגדים, נכון? לקצוץ לחתיכות, כך הוא קורא. כן. והסעודים והאיראנים לא כל כך אוהבים זה את זה, כמו שאתה... לא אוהבים, אבל כנראה שנוקטים באותן שיטות. כן, וגם, וזה השגריר הזה, שהשבוע עסקנו בו לא מעט, אחרי שהוא תועד בסמוך להפגנה... מצלם כביכול את ההפגנה. עקבו אותו, משמרות המהפכה עקבו אותו ל-15 דקות, בבריטניה אמרו שזו הפרה של החוק הבינלאומי, גינו בחריפות את האיראנים, האיראנים מצידם אומרים, זה לא בסדר, מה שהוא עושה, הוא לא יכול ללכת ולהביע את עמדתו הפוליטית, הוא אומר, אני במקרה עברתי שם. אני חייב להגיד שאחרי 5 ימים, אני מתרשם שחוץ מכמה סצנות מעניינות, כמו שראינו עם עקיפת הדגלים, ואולי תלישת הדגל האיראני, המשטר האיראני יציב, לא מתנדד שם. כמו תמיד, ותראה, בדרך כלל, כשהמשטר האיראני מרגיש שהוא לא יציב, אז הוא מדכא את המחאות בברוטליות, שגם אנחנו איכשהו בסוף לא מצליחים להתעלם ממנה, ואנחנו שומעים על הרוגים. במקרה של המחאה הזאת, בעקבות הפלת המטוס האוקראיני, אנחנו לא יודעים בוודאות שאכן נהרגו שם אנשים. וגם אני רוצה להגיד לך שאם בתחילת השבוע ראינו באמת מחאה גדולה יותר של הרבה מאוד סטודנטים בעיקר שמובילים את זה, וצריך להגיד באמת, בקרב הסטודנטים הרבה פעמים אנחנו רואים שהם אלו שעומדים בחזית, כן. שהם הרבה טענות צד... נגד הממשל האוכלוסייה יותר משכילה. צדח. בימים האחרונים זה טיפ-טיפה דח, אתמול ראינו הרבה פחות מחאות, היום כבר ממש בקושי מעבר ללוויות האלה שראינו קודם. השאלה אם באמת האיראנים שוב מבטרים, השאלה אם יש משהו, בטוח יש דברים שאנחנו לא יודעים, אבל אם יש משהו חמור יותר שאנחנו לא יודעים שכך. יש דבר אחד שמטריד סטודנטים יותר מחירויות וחופש. הבחינות אולי הגיעו, אתה יודע. יכול להיות, אבל בכל זאת אנחנו רואים שבאיראן, כן, הם אלו שעומדים בחזית. ויש קריאות, צריך להגיד, ברשתות החברתיות, כל הזמן יש קריאות לאנשים לצאת ולהפגין נגד הטיוח הזה של המטוס האוקראיני, אבל זה בהחלט הולך בפוחת. אולי זה יחזור. אולי זה סוף המחאה הזאתי, מה שבטוח דובי, אני יכול להסתכל ולהגיד בדיוק, עד הפעם הבאה, השלטון האיראני הוא בטוח נמצא באחד המצבים היותר קשים שלו בעשור הבא. מכאן נמסור חיזוק לסטודנטים האיראנים, גם במחאות נגד השלטון וגם בבחינות. ואל תדרכו על דגלים. נכון, מי צריך לדרוך על דגלים? תודה רבה, יואב זהבי, תודה. האם זה מחיר הכיבוש? הדוגמנית הישראלית ארבל קינן באה להופיע בתצוגת אופנה בפריז, כשהגיע נאמר לה שלא תוכל לצעוד על המסלול, למה? מכיוון שהלקוח הוא לבנוני והיא עצמה מישראל, אנחנו יוצרים קשר עם פריז, עם ארבל קינן, ארבל שלום. היי, מה קורה? תשמעי, מצברח מאוד, מה קרה שם בדיוק? מה קרה בדיוק? עכשיו אני הרבה יותר מחוזקת. באתי לפה על מנת להצטלם לחברה מסוימת, והיה את הצילומים והיה כיף גדול, ורק החמיאו לי. ואחרי זה תמיד אחרי, וגם סיימנו כמובן לפני הזמן, כרגיל, אני נורא כזה מתקתקת עבודה, אני קולטת ישר מה לקוח רוצה, צ'לק, טק, טק, וסיימנו. ואז אחרי זה תמיד הסוכן שלי שואל את הלקוח, או במקרה הזה את הנציגה של הלקוח, איך הרבה להיתה, כדי שאני אדע לקבל את הביקורת, וגם הסוכנות שלי תמיד מעוניינת לדעת, האם היה טוב עם הדוגמנית, האם היא תפקדה, האם הכל בסדר. והם אמרו שהרבה להיתה מהממת ונהדרת, אבל באותה נשימה הם גם, היא אמרה לו שהיא צריכה לדבר איתו על עוד איזשהו נושא, אבל בתחילת שבוע. ואני והוא שמחנו, אמרנו, יא, איזה כיף, כאילו בטח עוד עבודה בנוסף לתצוגה, והיינו בהתלהבות סי, ואז פתאום הגיע המייל שממש לא ציפיתי אליו, שהסוכן שלי כתב לי שהוא לא ציפה על השיחה הזו, וכבר מההתחלה של המייל אני כזה, אוקיי, משהו פה לא מסתדר. ואז הוא כותב שהלקוח הוא מלבנון, ובגלל שאני מתל אביב מישראל, ובגלל ש... הסוכנות אם שלי קוראים לה אליט ישראל. ברור. אז הוא לא לוקח אותי לתצוגה. היית אמורה להיות בתצוגה הזאת, להשתתף, נכון? נכון. נורא, נורא התאכזבתי לקרוא. אני, האינסטינקט הראשוני שלי זה שנכנסתי לסטרס, והתחלתי פשוט לבכות מול המייל. מה זה? הם לא התביישו לומר שהם מבטלים את ההשתתפות שלך בגלל שאת ישראלית, בגלל שאת... לאום ישראלי, אזרחות ישראלית, לא הייתה בושה בה? כנראה שאנשים הם לא תמיד פוליטיקלי קורקט. מסתבר. הם נימקו למה לא ישראל? מה בדיוק בישראל מפריע להם? מה באופן קונקרטי?
הם פשוט כתבו ש... שבגלל שאני גרה בישראל, כן. זה בעיה בשביל, בשביל המעצב, כי הוא לבנוני. אבל מאוד. ושבגלל שכתוב ממש, שבגלל שאני מעלית ישראל, ואני גרה שם, ואני חיה שם, אז זה בעיה. ככה ממש נמקו. צריך להגיד, זה לא שהיית אמורה להיות, לככב על פוסטרים ענקיים בבירות, נכון? לא היית אמורה לדגמן לא בתצוגות בבירות, ולא להיות... על כרזות שם. אני, הצילומים עצמם, אני, זה אמור להיות בכלל האתר שלהם. אוקיי. אבל התצוגה, מן הסתם היא לא בביירות, היא פה, היא בפריז. בגלל זה זה כל כך הזוי, אתה יודע, זה גם לא שדוגמניות הולכות עם שלט על המצח. אני מישראל, אני מגרמניה, אני מפריז. זה לא, ובטח גם אחרי שהוא לקח אותי לצילומים וסיפקתי את הסחורה, וכולם רק החמיאו, וגם הנציגה שלו החמיאה לסוכן שלי, אמרה שאני הייתי נהדרת, זה ממש הפתיע. זה מטורף. התחושה שלך שזה חד פעמי, או שאנחנו, בגלל הקונפליקט הנמשך במזרח התיכון, עומדים לשמוע את זה יותר ויותר לעובדים ישראלים? אני מאוד מקווה שלא, אני מאוד מקווה ברור. שאנשים ימשיכו וילכו בערכים של סובלנות וקבלה של האחר, לא משנה המוצא, אמן, המין, אמן. הגזע, דת, זה לא משנה, זה העיקר אנחנו בני אדם, ולפי זה צריך לבוא ולשפוט, לפי זה שאנחנו בני אדם ואנחנו אנשים, ולא צריך לבוא ולחפש את המבדיל, כי בסופו של יום גם זה לא מבדיל אותנו, אנחנו כולנו בסופו של יום בשר ודם. אז אני חושבת שצריך לתת לכל אחד הזדמנות, לא משנה מאיך הוא, ולא משנה כל דבר אחר. כלומר, נעלבנו, נתגבר, נכון? ברור, מה? חד משמעית. לא חסר לקוחות, לא חסר עבודות, לא חסר אנשים גם שהתאהבו ולקחו אותי שוב ושוב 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 ושוב. אפשר להבין. בדרך לזה הפסד שלו, ואם זה קורה גם לאנשים אחרים, הפסד שלהם, ארבל קינן המקסימה, תודה רבה, מפריז, תודה. תודה רבה, ביי, להתראות. בואו תראו את הקטע הבא, די דרמטי, רכב מתנגש ברכב אחר, כמעט דורס שוטרת שם שהייתה במחסום, רק שתחילתו של הסיפור הזה היא לא פחות דרמטית מסופו, ואיתנו אורנה פדר אלהר, שהייתה אמורה להיות ברכב הזה כשהוא מתנגש את ההתנגשות הזאת, נכון? אני ברגע הזה כבר הונג. הונג, תכף נסביר מה זה, אבל נמלטת דקה קודם? כמה, 7 דקות. 7 דקות קודם נמלטת. כן. בוא נעשה סדר. שלום, מה שלומך? תושבת מודיעין. נכון. שביום ראשון השבוע יוצאת מבית החולים קפלן ליד רחובות. ואז מה קורה? כלומר, את נכנסת לאוטו שלך? נכנסת לאוטו, מניעה. במגרש חניה של בית החולים. כן. מניעה? מניעה. עוד לא נוסעת, שנייה מתארגנת, טלפון וזה, ודלת נפתחת, גבר. זר? זר, נכנס, איתו. מתיישב, סוגר את הדלת, אומר לי סי. אולי לא היה לו כסף למונית. אז זהו, זה בדיוק מה שחשבתי, אמרתי, אני ליד בית חולים. יש אנשים תימהונים, אולי הוא תקוע, אולי הוא רוצה עזרה, אולי הוא... אז באמת בהתחלה... שאלתי אותו, מי אתה, מה אתה, על מה אתה רוצה? קודם נבהלת, נכון, נכנס איש זר. הייתי בשוק, הסתכלתי, והתגובה הראשונה שלי זה, מי אתה, מה אתה צריך טרמפ? מה קרה? מה מי... כלום אומר רק סי. לאן? לאן? סי. לאן? לאן אתה צריך? סי, מתחילה לנסוע. צריך לומר שהסוף הוא טוב, את איתנו. נכון, נכון. זה כבר אפשר ככה. אבל לאן הוא רוצה לנסוע? אז הוא רוצה לרמלה. אוקיי. נפעלת מונה? ו... היה חמוש במשהו? הוא לא היה חמוש, אבל הוא שיחק אותה שיש לו איזשהו כלי, כי הוא כל הזמן הושיט יד למותן שלו, ו... כביכול שיש לו שם משהו, שעדיף שהוא לא יוציא אותו מהמותן. בדיוק. את, זה כבר רגע שאת נלחצת מאוד בטח. זה איכשהו מההתחלה, אבל עדיין לא קלטתי עד הסוף מה קורה פה. לאט לאט התפתח לי העניין, תוך כדי הנסיעה איתו. ניסית לשכנע אותו בהתחלה שאין לך זמן לקחת אותו, נכון? נכון. שיש לך ילדים להביא. כן, צריכה להביא את הילדים מהגן, זה לא בכיוון. והוא לא השתכנע. זה לא, לא, זה סי, אני אהרוג אותך, תתחיל להכות אותי בשלב מסוים. ממש ככה. וכשהבנתי מה קורה, חיכיתי לרמזור אדום. רגע, אבל כשהוא מתחיל להיאם על חייך, את אומרת, או שאני... יצא מהנסיעה הזאת שאני לא יצא מהנסיעה, זה כבר התחיל להיות מאוד מאוד אני... מפחיד. כן, זה התחיל להיות יותר מאיים, ופה התחלתי עוד יותר להתבלבל.
ובנקודה... הצעת לו את העסקה, קח את האוטו, עזוב אותי. לא, כי לא הבנתי מה הוא רוצה, כי אם הוא רוצה את האוטו, למה אני בפנים ולמה אני נוהגת. אז בשלב הזה פשוט אמרתי, אני צריכה לצאת. והגעתם לרמזור אדום? נכון. ואז את? פשוט מורידה חגורה, פותחת דלת, ישבתי על הטלפון, כי לפני זה שמתי אותו. כשהוא נכנס, הכבאתי את הטלפון. ואיכשהו זכרת לקחת את הטלפון איתך? נכון. ניסית להוציא שיחה תוך כדי, ככה, הלפ? לא. כי הוא היה קרוב מדי. אני לא יכולה, גם הטלפון מתחתיי. הבנתי. זה לא שיט יד. היה נראה לעין. אז את רצה עם הטלפון החוצה, מצליחה על... והוא... הוא לא צעק, כי אם הוא ניסה לגעת בי, אני לא יודעת, כי... אבל בוודאי פחדת מהדבר הזה שכביכול יש לו בחברה. נכון, אבל מאחר וזו צומת, אמרתי, אולי אם הוא ינסה לתפוס אותי ויש פה עוד אנשים, אולי זה יעורר רעש, כן, עדיף, זאת אומרת, מה עדיף לי להגיע איתו ליד שאני לא יודעת מה הוא, ואז מה הוא יעשה לי לבד, אז אם לברוח זה עכשיו. ברחת. כן. והוא נכנס, ישב ליד העדה. הוא עבר למושב של היד הנהג, זה מה שככה מרחוק הצלחתי להבין, ואני עם הטלפון ביד קולטת, נזכרת שהוא ביד שלי. עם ישראל שם לב? מישהו? כן, כן, היה צדיק, מהמם, מהמם. הוא... אמנם לקח לי איזה 3 דקות, לא יודעת כמה, זאת אומרת, לקח לי איזה רגע להגיע אליו, כי אני הייתי בצד אחד של הצומת. לא, אבל נגידי שאת בורחת מהרכב. אני בורחת, לא. לא כולם מסביב רואים איזה משהו לא שגרתי. לא, אני צעקתי לאיזו אישה שהחלון שלה חצי פתוח. עצינו, מה צועקים? תעזרי לי, מישהו נכנס לי לאוטו, אני ברחתי. היא הסתכלה עליה, אוקיי, איך? ואז הזכרתי שיש לי טלפון, פשוט חייגתי 100 ושכחתי ממנה, והתקדמתי פשוט לעבור את הצומת וללכת לתחנת אוטובוס, כי אני עומדת בשול. אני עומדת באמצע שום מקום, אני אלך לתחנת אוטובוס, ואני אחשוב אחרי זה מה עושים, אבל קודם אני אדווח. ובתחנת אוטובוס חיכה לי שמואל המאמם, שאני לא יודעת את שם המשפחה שלו. שמואל המאמם, זה טוב. כן, וחיכה לי שם, וקלט משהו בסיטואציה, ושאל אותי, הכל בסדר, צריכה עזרה, ופשוט הכניס אותי אליו לאוטו. את מודיעה, לקצר את הסיפור, את מודיעה למשטרה, המשטרה מבינה מיד מהר מה קורה? אליפות, כן, לא יודעת איך. מציבה מחסומים בדרכו, כי את אמרת לאן הוא נוסע, נכון? היא ידעת גם לומר... הם גם אפילו איתורן, והם ממש השתלטו... יש גם איתורן ברכב. מסתבר ש... ואז הוא מגיע ומנסה ככה לעקוף את המחסום או משהו, וכמעט דורס שם שוטרת ונעצר. מי זה האיש הזה? מה הסיפור שלו? אני הבנתי שהוא גנב רכב, אבל זה רק, זאת אומרת, עכשיו, היום, שיש לו היסטוריה של גנבות, יותר מזה... גנב רכב זה אחד שמתעסק עם רכב, לא מפחיד נהגים. נכון. תראה, אני יכולה להבין בדיעבד למה הוא כן רצה שאני אסיע אותו ולא הוציא אותי מהרכב. פשוט היינו בחניון שיש 50-60 מטרים ממני עוד אנשים. אם הוא יעשה סצנה בחניון, צי מהרכב... אהה. זה השערה, עוד פעם. זה איזושהי השגה שהגעתי אליה. הוא עצור, כן? לא... כן. טוב שאת פה ו... הילדים, חיבקת, רגשות. חיבוק, בכי, כן. את בסדר עכשיו? כן. כמה שאפשר. בריאות ואריכות ימים. תודה. ויש כפתור כזה שנועל את כל הכפתורים של הרכב, נכון? היום הוא חבר טוב שלי. כן. הרבה תודה, אורנה פדרינהר, שבאת אלינו. תודה. סיפור, אה? אצל הפסקה קצרה ואחרי הפרצת הבטחה חמורה התגלתה במערכת הפעלה Windows 10 של חברת מייקרוסופט. איך התגלתה? כיצד מתגוננים? מיד. וגם, אם יש לכם כרטיסים לטיסת לואו-קוסט מהשבוע, טרמינל 1 עתיד להיכנס לימים ארוכים של שיפוצים. אז לאן באים? שטסים. מיד נסביר. הפסקה, תחזית כבר חוזרים. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010.
אמרתי, אפשר להקים פה מועדון ים תיכון. התפסנו פרוספקט, והתחילו להגיע תיירים. זבנג אחד, אתה נהפך מנופש טוטלי ללוחם מוסד במשימת חילוץ. באזור הזה אתה צריך סיפור כיסוי בטון. זמן אמת, ים של סודות, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כשאני במצב רוח מחורבן ואני מלא תמונה ויש לזה המון לייקים, אני מרגיש ממש טוב. 5 דקות. ואז... לא אכפת לי. לא הבינו אותי, והשאר הייתי מפיץ. התרגנות הזאת הייתה עכשיו כזה לסטוץ שיש לי עכשיו. אני חושב שאני בודד. לא, אני לא לבד, אני לא לבד. אינסטגרם! סטוריז, סדרת תעודה חדשה. בקרוב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... Did you plant a bomb in Centennial Park? No, sir. You've ruined this man's life. Richard Jewell. בקולנועה. הופה, הופה, הבאנו לכם את אירופה. בנייה עם הבלוק האדום. ג'ל הכביסה של בדין שומר על הבגדים. והריח? בדין. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. ערב ערב היסטוריה בספורט המוטורי, נהג המרוצים הישראלי רוי ניסני הוצג רשמית בקבוצת וויליאמס הבריטית, הפך לישראלי השני אי פעם במרוצי הפורמולה 1. שלום לנהג החדש בפורמולה 1, רוי ניסני. היי דוביק. מזל טוב. תודה רבה, תודה. מאוד משמח. לגמרי, יום חג עבורנו, פשוט הישג היסטורי. אתה בן 25. אפשר להגיד ש-25 שנה חיכית לעניין הזה? לפחות. לפחות, כן, אוקיי. האמת שכן, 20 שנה בערך של 20 שנה של עבודה מאוד קשה, מאוד סיזיפית, שבעצם בתחילתה אולי ידענו שזו המטרה הסופית, אבל עוד קשה, זה עמוק בראש, ועם השנים זה התחדד, נהיה ריאלי, ו... ראינו שאנחנו מתקדמים, והנה זה קרה. זה טוב. נכנסת בנעלי אבא שלך, אם אפשר לומר. כן ולא. Okay. אנחנו התחלנו לנהוג בערך באותה תקופה, כאשר אני הייתי מאוד צעיר, והוא כבר היה בשלבים מאוחרים. ובעצם בנינו שני שבילים של ספורט מוטורי ש... הובילו אותנו ליום הזה, ליום המשמח הזה. הנה רואים אותך. של... סוג של שושלת, אפשר לומר. תגיד, מה הולך לקרות עכשיו, אתה וההגה של פורמולה 1? עכשיו אנחנו בעצם מתחילים את התפקיד שלי בתור נהג מבחן רשמי. זה אומר המון המון עבודה במפעלי הקבוצה, בעיר אוקספורד שבאנגליה, ובמקביל נהיגה בחלק מקצה האימון שקורים באותו סוף שבוע של המרוץ. בעצם הכנה למרוץ, מספר מקצים ברחבי עולם אני אבצע ואתן את הפידבק שלי, אתן חלק מתוך הניסיון והידע, ידע לתת פידבק על מנת לשפר את הרכב לאותו מרוץ, וכך גם אלמד ואוכשר להיות נהג מרוץ בשנים הקרובות. אז באמת קלר וויליאמס, הבעלים של הקבוצה, החמיאה לך באופן שאני פחות הבנתי שהוא חשוב, אבל... היא אמרה שאתה יודע להכיר את המכונית על בוריה, שהיא מכונה מאוד מאוד מסובכת, ושאתה קורא אותה ומרגיש אותה ומבין אותה לא פחות מאיך שאתה נוהג. האם אתה יכול להסביר את העניין הזה? כן. האלמנט החשוב ביותר בפורמולה 1, מאחר והקבוצות הן אלה שבונות את הרכבים ממש מאפס, מחומרים גולמיים, לכן הפידבק של הנהג הוא מאוד מאוד חשוב.
על מנת שהמהנדסים שבונים את הרכב יבינו מה הרכב עושה, איך הוא מתנהג ואיך צריך לשפר אותו, הנהג צריך לתת פידבק מאוד מאוד מדויק על ההתנהגות ועל השינויים שקורים ברכב, על מנת להתפתח, להתקדם ולהיות מהירים יותר. כלומר, זה לא רק ללחוץ על הגז עד הסוף. לא שומע? אני אומר, זה לא רק ללחוץ את הגז עד הסוף. זה רחוק מרק ללחוץ על גז, מדובר בהפעלה של מכונה מאוד מאוד מסובכת, אבל גם את זה עושים בענה. תגיד, כמה ימים בחודש אתה אמור להיות על מסלול המרוצים, החל מעכשיו? אנחנו נהיה המון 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 ימים בסימולטור, בעצם במסלול מרוצים וירטואלי, ובמקביל יהיו מספר אימונים על המסלול האמיתי, כמו שאמרנו, אבל הימים על המסלולים מאוד מאוד מוגבלים, לכן עיקר העבודה תתבצע מסביב. אוקיי. לחכות לשמפניה, מגנום שמנערים אותה ככה מעל המנצחים, או שזה כבר פחות מקובל? זה עובד ככה, ואני מבטיח לשמור לך שלוק. יפה. רוי ניסני, הרבה תודה, הנהג הישראלי השני במרוצי פורמולה 1, אחרי אביב, יש לומר. תודה רבה לך. תודה רבה. כעת למה שמטריד את כולם, די כולם, פרצת אבטחה חמורה התגלתה במערכת הפעלה Windows 10 של חברת מייקרוסופט. החברה קוראת ללקוחות להפעיל עדכון אבטחה שהפיצה. איתנו ניצן גוטמן, מייסד חברת Voice Center. שלום ניצן. שלום רב, ערב טוב. זה ממש מרגיש שהאויב נמצא ממש בפנים. איך קורה ש-Windows 10 בא עם כזה כשל? בהחלט, כמו כל כשל ההבטחה, מדובר על החברה שפרסמה על מייקרוסופט, שבאמת עשתה פשלה והוציאה גרסה שנמצאה בגרסת הבטחה. עכשיו, בכל תוכנה ובכל סביבה, חדשות לבקרים מגלים פוטנציאל לנוזקות כאלה ואחרות. במקרה הזה עדיין לא פורסם שזיהו שימוש לרעה בנוזקה הזאת. אבל בהחלט מה שחריג במקרה הזה, בניגוד לפרסומים קודמים, זה שבאמת מי שגילה והטריע למייקרוסופט לראשונה אי פעם, בעצם רשות הסוכנות הביון האמריקאית, ה-NSA, בעצם גילתה את אודות הפרצה ופרסמה אותה לחברת מייקרוסופט. כי זו הסוכנות שבעצם מאזינה ל... מאות מיליונים בעולם, גם במדינתה שלה, היא אמורה לאהוב את הפרצות האלה ולא להזיר מפניהן, נכון? היא אמורה לנצל אותן. נכון. מה קרה? הם חזרו בתשובה ב-NSA? אני מניח, וכך גם הדוברת פרסמה של הארגון, שמדובר על כמה נימוקים שונים. האחד וזה שפורסם זה זה שבאמת חשוב להם לזכות חזרה בעדת קהילת הסייבר והאבטחה, ולהראות שהם גם תורמים לקהילה ולא רק מנצלים את הנוזקות שהם מזהים בה, והיות בסביבת הווינדוס היא סביבה ש... אני מניח שלפחות חצי מהצופים ומיליונים רבים בעולם, בוודאי בארצות הברית, יהיו חשופים בעקבות הפרצה הזאת. כלומר, אחרי הנזק שעשה להם סנודון וכל הגילויים שלו, נכון, אז מאוד. הם מנסים קצת לתקן עכשיו. נכון מאוד, קצת לתקן תדמיתית את הדברים, ובסוף אולי לראשונה באמת לממש את הייעוד שלהם של הגנה על הבטיחות של אזרחי ארצות הברית ולא בעולם כולו. אחרי. בדיוק, ולא ריגול אחריהם, ולמעשה גם אחרי אחרים. תשמע, גם ישראל ניצלה נוזקות מאוד דומות שקשורות לחתימה של Windows ב-2011 בפריצה לכור באיראן, ועוד הרבה אירועים נוספים שכנראה שאנחנו לא יודעים על רובם, שפרצות כאלה ואחרות באו גם לטובתנו. אבל בסופו של דבר, בפרצה כזאת רוחבית, שכמעט כל בית אב בעולם המודרני קיימת בו איזשהו סביבת Windows 10, היה להם מאוד מאוד חשוב לבוא ולהטריע, וגם אגף הסייבר הישראלי הודיע שהוציא פרסום כדי לוודא שכל בתי האב והארגונים בארץ מבצעים את העדכון הזה. אז זאת השאלה באמת, כי הפחד שלי, גם אם תשב איתי יומיים אני לא אבין מה בעצם פרצת ההבטחה, אבל לפחות אני אנסה להבין איך לתקן אותה. עכשיו יגיעו כל המיילים האלה שמתחזים לתיקון פרצת ההבטחה, שמבטיחים לי להוריד את הדבר הזה, ואז הם יחדירו סוס טרויאני למחשב שלי. אתה יודע איך זה עובד. חידוד מאוד חשוב, ואולי באמת חשוב שהציבור יבינו. מה שמדובר זה בעצם על זה שה-NSA ממש כמו הדלת של המנעול בבית, זיהתה שיש דרך לפתוח את המנעולים של כולנו.
והדלת תבקש מאיתנו ללחוץ על כפתור קטן בדלת כדי לסדר את זה, שזו אותה בועית שתקפוץ של חברת ווינדוס במייקרו. איך אני יודע שזה חברת ווינדוס וזה לא של איזה האקר שנכנס לי למחשב ורוצה שאני אוריד סוסטוריאני? שאלה מצוינת, אתה לא תקבל את זה באימייל, אתה תקבל עדכון מתוך התוכנה עצמה שמקפיץ בועית שמבקשת את עדכון הגרסה. אם זה מגיע באימייל ואומר, אנחנו אלה שנתקל לך את המחשב, לא קשור, למחוק ולהיזהר, ממש ככה. אוקיי, אז רק הבועית הזאת שמגיעה מתוך מערכת הפעלה של הווינדוס 10, עליה רק נקודה חשובה, נכון מאוד, ומשם זה די פשוט, 2-3 לחיצות ואנחנו מה לעשות, אתה מדבר עם דגרנטרים, צריך להסביר פשוט. הרבה תודה על ההסבר הזה, ניצן. בשמחה, בשמחה. תודה לכם. מי שכבר התקנה את התוכנה עם מאיה רחלין, אשת דסק החוץ. שלום מאיה. שלום דובי. אני חושב על הילדים האלה בקליפורניה, שלמרבה השמחה הם לא מכירים את השיר רד אלינו אווירון, כי אם הוא היה יורד עוד יותר קרוב הייתה בעיה, נכון? לחלוטין. תשמע, זו תקרית שהיא באמת מאוד מאוד חמורה, אבל זה התחיל ככל נחיתת חירום, נכון. זה המטוס, אבל צריך להסביר שכל מטוס, כשהוא נוחת נחיתת חירום, הוא מרוקן בדרך כלל את הדלק כדי להקל במשקל שלו לקראת הנחיתה. המטוס הזה, טיסת חברת דלטה, שיצאה מלוס אנג'לס לכיוון שנגחאי, אחרי 20 דקות הבינו שיש בעיה במנוע, ולכן הסתובבו ונחתו נחיתת חירום בשלום בשדה התעופה הבינלאומי בלוס אנג'לס. למה דגנרט לא רוקן את הדלק מעל האוקיינוס? אז לא ברור למה הוא בדיוק עשה את זה, אבל הוא עבר מעל שכונות של אנשים, ובהם 6 בתי ספר, 60 בני אדם נפגעו מאותה תקרית, רובם ילדים, כי הוא עבר באמת... שאפו את הדלק לראותיהם? כן, הם מספרים שפשוט, אתה יודע מה? בוא נשמע אותם מספרים. אוקיי. It was smoke or something, but until it went down, I felt it, and it smelled like gas. Use some soap to, like, to put in our arms, and then wash our head, our face, and our... in our back of their ears and our neck. Delta says... זאת אומרת, זה ממש ממש היה מפתיע ומסוכן, בערך 70 מחבי אש מספקו למקום. מה שאני זוכר, אפשר להסתכל על המפה שוב, LAX, שדה התעופה של לוס אנג'לס, נמצא על חוף הים, או קרוב לחוף הים. נכון. למה הוא היה צריך לטוס מעל... כנראה שהייתה תקלה במנוע, והוא ניסה להגיע כמה שיותר מהר חזרה לשדה התעופה. זה באמת מאוד לא ברור, החברה גם הודיעה שהם כמובן יבדקו את הנסיבות, וימצאו למה בדיוק הוא עשה את זה. אין עדיין תשובות, אבל גם צריך לציין שכל הנפגעים נמצאו במצב קל מאוד, מכבי האש הגיעו, הרופאים עזרו לטפל בהם וכולם חזרו הביתה, אף אחד לא היה צריך ללכת לבית החולים. תשמעי, הסיפור הבא מקסים, במיוחד שאני מאוד הייתי מחובר לשירו של ספרינגסטין, I'm on fire. מה קרה עם בנו של ספרינגסטין? ברוס ספרינגסטין, יש לו איזשהו קשר גם לאש וגם למכבי האש. ב-2002 הוא הוציא את השיר Into the Fire, שמקודש כולו לכבאים, שנהרגו בפיגוע מגדלי התאומים. יש מי ששרים, זה הבן שלו, זה הבן שלו ליד ברוס. זה הבן של ברוס ספרינגסטין, שנשבע. לקוחות כיבוי האש בג'רזי סיטי, זה קרה היום בלילה. מדהים. הטקס היה מאוד מרגש, האבא הנרגש כמובן היה שם. Firefighter Sam Springsteen. סם ספרינגסטין, בן 25, אחד מ-15 הכבאים שהתגייסו ונשבעו אתמול בג'רזי סיטי. האבא כמובן נרגש, אפשר להבין גם למה. בצדק, הוא כל כך מסמל את אמריקה, אמריקה האמיתית, לא זאת... והגיבורים האמריקאים, הם מכבי אש. מכבי אש, נכון, אז הבן הלך לכבאים. לסיום? אנחנו עוברים לאמריקה's Got Talent, ויש מי שיודע לעשות דואטים. בעצמו לבד, קוראים לו מרסליטו פומוי. הוא הדואט. הוא בן 35. דרך כלל דואט זה ששניים מבצעים שיר. נכון. והוא הגיע לאמריקה's Got Talent מהפיליפינים, מדובר בבחור שכבר ניצח בפיליפינס Got Talent, והוא בא להראות איך הוא בארצות הברית, והוא החליט לבצע את הדואט The Prayer של סלין דיון ואנדריאה בוצ'לי. בשני קולות. בשני קולות. בוא נראה קודם את הדואט המקורי כדי להבין מה קורה שם. אוקיי, זה המקור. צריך להסביר, זה צריך לומר שנורא נורא קשה להיכנס גם לנעליים של סלין דיון וגם לנעליים של אנדריאה בוצ'לי. בטח מידה אחרת. הבחור הזה לקח את האתגר, ושים לב איך הוא עושה את זה. אוקיי. Catching
אוקטבה, הוא קפץ 3 אוקטבות או משהו כזה, לא? תוך למעלה, כדי, למטה, וזה הולך למעלה, ככה למטה. כל השיר, השופטים היו המומים. סיימון קאוול, השופט שנחשב יותר קשור. לדעתי זה גומר את מיתרי הקול, מה שהוא עשה לעצמו. אני חושבת שמיתרי הקול שלו שורדים את זה. אני חושבת שכן, נראה לי לא שהוא יהיה לא. בסדר. הוא זכה כבר בפיליפינס גוט טלנט ב-2011. סיימון קאוול אמר שהביצוע הזה היה 10 מתוך 10, הם עודדו את הקהל להצביע לו. אני ממיכה שהקהל הצביע לו, ואנחנו נמשיך לעקוב ולראות איזה עוד דואט אם הוא יעשה בהמשך. אני הולך לנסות את זה בערב. בהצלחה. תודה רבה, ירחלין, תודה. כעת לנושא שגורם לנו תמיד לעוף עליו, טיסות. שלום לכתבנו לענייני תעופה, שרון עידן. שלום דב גילהר. טוב, אז עד שהתרגלנו אליו לטרמינל אחת, אז עכשיו סוגרים? תראה, סוגרים אותו ממש עכשיו לכמה ימים, שזה בעצם החלק הפחות בעייתי, 3-4 ימים כדי לעשות שם איזשהו שיפוצון, אבל הסיפור האמיתי הוא אחרי שבוע הבא. אנחנו מדברים על משהו כמו עוד שבועיים מהיום, שאנחנו מדברים על סגירה של כחודש, חודש וחצי, כלומר, רשות שדות התעופה עדיין לא אומרת מה התאריכים המדויקים, אבל אם אני מבין נכון, אנחנו מדברים על כל פברואר עד תחילת מרץ במקרה הטוב, נקווה כמובן שזה יהיה רק התאריכים האלה ולא יותר, לטובת שיפוץ. ואז לא נצטרך לעמוד 2.5 שעות בתור לארומה ולהפסיד את הטיסה? יהיה משהו, עוד אופציות חוץ מהרשת הזאת? כנראה שיהיה לנו עוד אופציות, תכף אם תרצה לדבר על האופציות שגם קיימות עכשיו, אבל תבין, אני לא יודע אם ראית את התמונות שראינו עכשיו, אולי שווה להראות אותם. תראה, זה בעצם טרמינל אחת אתמול. ותראה, דובי, איזי ג'ט, ריין, וויז, שכולם, תראה את התורים, אלה תורים שבעצם מתחילים בשערים לכניסה לטרמינל, שים לב, הולכים ימינה אל תוך... הישראלים מצביעים ברגליים, והרגליים הן רבות. מה זה רגליים? תראה, זה, פה רק מתחילות הבדיקות לביטחון, כלומר, טרמינל אחת, שאני רוצה להזכיר לך, שלפני 2.5 שנים נפתח כטרמינל לחברות לואו קוסט, והיו משאירים וגבה, בשביל מה בכלל צריך טרמינל שלם לתחום הזה? פשוט קורס. אגב, זה אומר משהו על השמיים הפתוחים, שבהחלט הם סיפור הצלחה גדול, וגם גם ברשות שדות התעופה הבינו, חייבים להרחיב. אגב, 70 דלפקים נוספים, ואני אומר לך, גם זה לא יספיק. בוא נדלג לסניף מקדונלדס בבן גוריון. לא היינו עוסקים בו אלמלא נהיה רחש ברשת בעניין הזה. נכון. איך יכול להיות רשת כשרה ופתוחה בשבת בנתב"ג? תשמע, זה באמת אחד הסיפורים היותר מדהימים. בוא רק נגיד למי שלא מכיר, מגיע נוסע לסניף מקדונלדס בטרמינל אחת, ממש לפני שבוע. שבועיים רואה את התעודה הזאת, כשר, אבל וואלה... יום הוא יום שבת, השעה 12 בצהריים, איך קשר אם אתם עובדים בשבת? מכאן מתחילה בעצם, הייתי אומר, מסכת שלמה של כל מיני הסברים, בין היתר שמי שעובדים זה לא יהודים, ויש שם פלטות חימום ולכן לא מבשלים, וכל האוכל... אני כבר רוצה להבהיר, יש מאות מסעדות בישראל שיהיו שמחות לשמור על תעודת הכשרות, ולפתוח בשבת. אתה אומר מאות, אני אומר אלפים, אלפי מסעדות, ופה אומרים גם ברבנו, תראה, מדובר על משהו שהוא כמו בית מלון, גם בתי מלון, זה סיפור אחד. אחר כך אומרים, בעצם נתב"ג זה אחרי הדרכונים, אז זה כמו חוץ לארץ, אז אפשר להכשיר את זה ככה, מפה לשם, גם ברשות שדות התעופה אומרים, הדבר הזה הרבה שנים קיים. Follow the money, follow the money. לך תחפש כמה שילמה רשת מקדונלדס לרבנות כדי להכשיר את המסעדה הזאת. לא יודע, אבל שמע, יש פה... בהחלט, בהחלט. לסיום, שיתוף פעולה מעניין בין חברת איתיחד מאבו דאבי, נכון? הענקית, חובקת העולם, לבין הלואו-קוסט הגדול, איזי ג'ט, שיכול להיות רלוונטי גם אלינו, לא? מאוד רלוונטי אלינו, ותקשיב טוב, כי איתיחד היא חברה ענקית, אחת מהמפרציות, ביחד עם קטאר איירליינס ועם אמירייטס, והיא פעם ראשונה, וזאת פעם ראשונה שאני מכיר את זה בעולם התעופה, שחברת לגאסי, חברה סדירה רגילה, חוברת לחברת לואו-קוסט כמו איזי ג'ט, ובעצם על פניו זה נהדר, כל אחת משתמשת במערכות של השנייה, אבל הנקודה שיכולה להיות מאוד מטרידה, תראה, איזי ג'ט מפעילה כ-20 קווים מנתב"ג, ראית קודם את התמונות מטרמינל אחת, אנחנו מאוד אוהבים ומצביעים ברגליים, אבל יש הרבה יעדים של איזי ג'ט, כמו למשל מילאנו ופריז ולונדון. שמתחברים לאיתיחד, ואפשר דרכם להגיע לכל העולם. בדיוק, וזאת הנקודה שאם היום אתה יכול לטוס דובי לפעמים למילאנו, כי הקו לא תמיד מלא במחירים מצחיקים כדי לאכול איזה ספגטי טוב, היום כי ממילאנו יש איתיחד לניו יורק ולסינגפור ולנקודות אחרות במזרח, ייתכן שהמושבים האלה ייווצר עליהם איזשהו לחץ, איזשהו פקק, וזה עלול לייקר לנו את המחירים של כרטיסי הטיסה באיזי ג'ט. זה משמעותי. איזי ג'ט היא חברה מאוד חזקה בישראל, אחת הפעילות ביותר, ובוא נגיד שאני מקווה מאוד שאנחנו בסופו של דבר לא נגיע לזה. יש היום הרבה גורמים בעולם התעופה שמאוד מוטרדים מהחיבור הזה שהוכרז היום, ממש היום. מקסימום יהיה קצת פחות תורים שם בטרמינל אחד, לא יצטרכו לשפץ את הכל. תודה רבה, שרון עידן. תודה, דובי, תודה לך.
עד כאן ערב ערב, מיד אחרינו קלמן ליבסקין ואראל סגל, לא ניפרד בלי מבט לאחור. 50 שנה לאחור, היום בשנת 1970, הלכה לעולמה המשוררת הלאומית לאה גולדברג, שתקצר היריעה מלסכם את תרומתה העצומה לתרבות הישראלית, לספרות, ספרות הילדים, לשירה, גם לזמר. אין ולו סרטון אחד שבו מתועדת גולדברג, אבל הבמה יאיר קדר מצא הקלטת סאונד שבה היא מקריאה את שירה משירי ארץ אהבתי, כשקרב איתנים עדיין ניטש בין הפרשנים, האם המכורה שלה היא ליטא, מולדתה או ארץ ישראל. להתראות. מכורה שלי, ארץ נוי אביונה, למלכיים בית, למלך אין כתר. ושבעה ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר. אך שבעה ימים הברדים פורחים, ושבעה ימים הטללים זורחים, ושבעה ימים חלונות פתוחים, וכל קפצנייך עומדים ברחוב, ונוסים חברונם אל האור הטוב, וכל קפצנייך שמחים.